תחילה אל האורח המרכזי שלנו, איימן עודה, שלומך, אדוני. שלום, אתי. קודם כל, איך אתה מרגיש? מבחינה חומרית אין כאב, אבל בפנים יש לי כאב. אתה חטפת מכה, ראיתי אותך שבוע שעבר, לא היה לך פלסטר על הראש, ולרגע אני חייב להיות נבהלתי ממש. והיית קצת צערורי, שאלתי אותך איך אתה, איימן, אמרת לי, תשמע, עזוב, אני לא יודע, אני לא מאופס. ככה הרגשת מאז שנפגעת? כן, אני ניגשתי לשוטרים, רציתי לדבר, זה שרסו אותי בפלפל. זה חזק מאוד, אני מפגין סדרתי, אני יודע כל סוגי הגז במדינה, גז מדמיע, אבל גז כזה אף פעם לא ספגתי. ועם כדור ספוג פה במצח, רזה בגב, אני הרגשתי שהם לא יודע מה עוד יעשו לי. וזה היה כמעט בחושך. ופשוט מאוד היה קשה. כשהגעתי לבית חולים שמעתי בדרך שאני נפגעתי מאבנים ולא מכדור ספוג, ושמעתי שיעקוב אבו אלקיעאן שייך לדאעש. בינינו אני הרגשתי ש... לא רק משקלים, זה יותר מזה, זה... תגיד, אנשים רוצים לשים אותנו בפינה עד הסוף. אתה יכול לשים כאן על השולחן ולומר, בוודאות מוחלטת של 100% לציבור הישראלי, רבותיי, האיש ההוא, המורה ההוא, הוא לא יותר ממורה, זה כל מה שיש. כי אני פגשתי את השר לביטחון הפנים לפני כמה ימים, והוא נתן לי את כל העובדות ששכנעו אותי שבונה, זה לא 100% לכאן או לכאן. זה דאעש, הוא דאעש. אז הוא דאעש. שים רגע את דאעש בצד. אז את השקר הראשון... אנחנו מדברים על השפעות דאעש, זה אידיאולוגיה דאעש. זה רעיון לפגוע באחרים. לא צריך להיות דאעש חבר בארגון עם תעודה. טוב, אני יכול להגיד לך בצורה הברורה ביותר. אין מזה דבר. הבן אדם, איש שלום, בן אדם שפשוט מאוד לקח את החפצים שלו. מי רוצה לדרוס עם החפצים שלו? לקח כסף מהבית, שם בתוך הרכב, רצה לצאת מהמקום הזה, זה הכל. גם יש את הניתוח ויש את הבדיקה של המכון לרפואה משפטית שמדברים שירו בו כבר לפני. למה לדעתך לוקח כל כך הרבה זמן לקבוע באופן סופי רשמי מה קרה שם בעניינו של המורה? אני לא יודע, כי אני לא... לא מומחה בזה. יכול להיות מצב שעוד באותו בוקר... אבל אני חושב שיש משהו... יכול להיות באותו בוקר, אתה עורך דין גם. אתה יודע, אנשים לפעמים מאבדים את זה. יכול להיות שבאותו בוקר הוא קם, הוא אמר, וואלה, אני לא מוכן להשפלה הזאת. יכול להיות. לא מוכן שיפנו אותי מהבית. אני חייב פה לתת איזה... למה לקחת את הטלוויזיה, ולמה לקח מקרר קטן, ולמה לקחת את הכסף איתו? מה הסיבה? מה רצה מזה? רצה פשוט מאוד. הוא מכר את העזים שלו, כי הוא מבין שהם באים לפנות. אז רצה לקחת כל החפצים ולצאת מהבית. אז בשביל זה הוא רוצה לדרוס חוץ מזה. אנחנו מבקשים ועדת חקירה. אתה יודע מה? לא חשוב אם היא ממלכתית, אם היא פרלמנטרית. ועדת חקירה שתבדוק. למה המשטרה מסרבת? אבל אתה תסמוך על משטרת ישראל כאשר יתניח בסופו של דבר דוח מפורט, מסודר על השולחן. תגיד, אתה תסמוך על משטרת ישראל? על הדוח הזה? לא, לא, על המשטרה לא, אבל יש ארגונים עצמאיים בתוך מדינת ישראל, למשל. רגע, רגע, זה חשוב. אתה חבר כנסת במדינת ישראל, ואתה אומר, אני לא סומך על הדוח של מדינת ישראל, הדוח של משטרת ישראל. אני לא סומך על משטרת ישראל. חד וחלק, חד וחלק. עכשיו אני רוצה להגיד לך... אתה לא מאמין להם. אתה אומר, יכול להיות שכל מה שיפורסם זה שקר גס. יכולים למצוא את הדבר הנכון בדברים שאנחנו רואים שיש בהם דברים נכונים. למשל, ועדת אור, אמרנו שיש בה המלצות חיוביות. למשל, 922, אמרנו שתוכנית יש בה הרבה דברים חיוביים. כלומר, אנחנו אנשים לא אומרים שחור ולבן. אפשר לראות את הדברים הטובים. לכן, כשאני מבקש ועדת חקירה... אבל אתה מבין את המשמעות. כן. כמעט דרמטית, שאתה בן אדם, יושב ראש המפלגה הערבית הגדולה בכנסת, בא ואומר לנו פה מול המצלמות, רבותיי, אני לא סומך על משטרת ישראל. המשמעות של האמירה הזו היא קריטית, כי היא מחלחלת בכל דבר. אם אתה לא סומך באירוע הזה, למה שתסמוך על דוח תנועה, או על חקירת רצח בכפר ערבי כזה או אחר, או כל דבר? זה מסר מאוד מאוד חריף. אני אשיב לך. ועדת אור, ועדת חקירה ממלכתית קבעה שהמשטרה מתייחסת לערבים כאל אויבים ולא כאל אזרחים. זה לא אני. ומאז זה לא השתנה? ועדת חקירה ממלכתית בישראל קבעה שהמשטרה מטפחת תרבות שקר. זה לא שקר, זה יותר מזה, תרבות שקר. חוץ מזה, בינינו, ברועי ומלחרן, בואו נעשה סקר בקרב היהודים. בואו נראה מה יגידו. האם אנחנו צודקים או המשטרה צודקת? אני חושב שאצל היהודים יודעים שיש בעיה עמוקה אצל המשטרה. עכשיו, זה לא אומר שהמשטרה עבורי היא לא כתובת. למשל, אם יש גניבה בבית, אני מתקשר למשטרה. נו, ואתה מצפה ומסומך, אני מניח, שמשטרת חיפה תמצא לך...
אני, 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 אני לא שולל שיש את הפן האזרחי של המשטרה, והוא נחוץ לכל אחד מאיתנו. ואני, הכתובת שלי במקרה הזה היא משטרת ישראל. אני מתקשר למשטרה, אומר שיש גניבה, שיש ריב, שיש אני לא יודע מה. אני מתקשר למשטרה, כי בסופו של דבר זה הגוף המוסמך. אבל ביחסים עם ערבים במובן הפוליטי, אני כלל וכלל לא סומך על המשטרה. אתה אומר לאזרחי המדינה הערבים. כן. מצביעיך, רבותיי, תסמכו על משטרת ישראל בכל מה שנוגע לחקירות ולכל דבר, אבל בכל, כל פעם שיש אימות איתם בוויכוח שהוא לא רגיל, אל תאמינו למשטרת ישראל, כי הם יחפשו אתכם, הם ידפקו אתכם ויתנו לכם מכות כתם ערבים. אני, בפן האזרחי, אם זה גניבה, אם זה רצח, את זה אמרת? אני קורא לאוכלוסייה ערבית להתקשר למשטרה, המשטרה אוקיי. צריכה לעשות תפקיד שלה. במקרים פוליטיים אין ספק שהמשטרה עוינת את האוכלוסייה הערבית, אוקיי. חד וחלק. תגיד, מדינת ישראל נמצאת היום במצב, תגדיר אתה, תשלים את השורה, ביחסים בין יהודים לערבים. איפה אנחנו נמצאים? הכי רע, כתוצאה מהתנהלות הממשלה הימנית ביותר. הכי רע. פעם, בשנות ה-90, אנשים רצו לחבק את השני ברחובות. ממש. יהודים וערבים רצו לחבק אחד את השני ברחובות. כי זה אפשרי. אני יודע שזה אפשרי. שנינו מחיפה. אנחנו רואים שאנחנו יכולים לחיות ביחד, בוודאי. אבל מה שקורה, תסכל, זה ראש ממשלה. זה לא רק ערבים נוהרים לקלפיות, זה לא עם השריפות על הכרמל, זה ממש הערבים, זה בנאום דיזנגוף נגד כל הערבים. הורסים בתים של ערבים. מה המשמעות? הורסים בתים של ערבים. מה המשמעות של הדבר הזה? כשאתה אומר את הדברים האלה, לאן זה מוביל אותו? בוא נרצה אחד קדימה. אני אגיד לך לאן זה יוביל. אבל זה כותב אצלו בפייסבוק, כוחותינו הרסו בתים של ערבים. מה הערבי מקבל את זה? הערבי מרגיש שהוא לא חלק מהמדינה, שזה כוחותינו והם הערבים. המשפחה בעמונה כן. שעכשיו עוזבת את הבית שלה, כי כן. יש שם מאות או אלפי שוטרים שצריכים לפנות אותם. גם הם טוענים שמשטרת ישראל ומדינת ישראל והפערים בין ההתנחלות ובית המשפט העליון, כולם יש להם טענות. למה אתם כאלה שונים? למה אתכם דופקים יותר לצורך העניין? גם המתנחל אומר היום בעמונה, דופקים אותי. כן, גם יכול בן אדם שרוצה עכשיו להשתלט על אדמות באמצע הנגב, באמצע הגליל, באמצע... בדואים עושים את זה. רק רגע, והמדינה תגידו, סליחה, אלה האדמות שלי. יגיד, אתם נגדי. אני לא מדבר על זה, כי ברור שיש שם אזור כבוש, אבל לא... לא, אתה מבין, אבל אתה מבין לא, שאם לא אתה אומר רק, שדופקים את הערבים לא במיוחד, רק, אדמות... אז גם יש מספיק אוכלוסיות במדינת ישראל שאומרים, דופקים אותנו. כי אנחנו מתנחלים, כי אנחנו ככה, כי אנחנו ככה. יש כל מיני שכבות מוחלשות שהמשטרה דופקת אותם, כמו אתיופים למשל, ואני השתתפתי בהפגנה שלהם, ואני מצדיק אותם נגד המשטרה, הם צודקים, אין ספק, יש כל מיני קבוצות. לגבי הערבים, זה הכי שיטתי, וזה כנראה שראש הממשלה מרגיש לאן זה מוביל אותנו? אני אומר לך, הזמן שלנו נגמר. אני חושב שזה המבחן של שני הציבורים, הערבי והיהודי, לא לתת לראש הממשלה ולממשלה הזו לשסות בין שתי האוכלוסיות. אנחנו נשאר פה לנצח יהודים וערבים, צריכים למצוא את הדרך איך לחיות פה בדמוקרטיה או בשוויון. שאלה נוספת האחרונה בקצרה ממש, שרת המשפטים מובילה איזושהי חקיקה לגבי פוליגמיה. זה גם רדיפה? מבחינה עקרונית היא צודקת. אני תומך בגישה, אבל עם כל גל ההסתה שהוא מלווה למה שהיא עושה, אני לא יכול להסכים איתה. כלומר, זה דבר, דרך אגב, דברים כאלה צריך לנהל דיון עם האוכלוסייה עצמה, כי בסופו של דבר מי החזק פה? מי יכול להשפיע מבחינה תרבותית? זו השרה או הנהגת האוכלוסייה הערבית למשל? לא לעשות את הדברים הללו כחלק מהסתה, כמו שאמר ביבי, הריסת בתים ועכשיו פוליגמיה. מה זה? אני לא מבין. אם אתה רוצה לסדר, אז תסדר בצורה אזרחית דמוקרטית, זה מה שצריך לראות. איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת הערבית המשותפת בכנסת. תודה אדוני. תודה רבה.